שלום, שמי ערן שי. אולי אתה מכיר את הפנים שלי, או את מכירה את הפנים שלי מלשכת המסחר והתעשייה בבאר שבע. אני חבר שם כבר 20 שנה. אני רוצה היום, ברשותך, בשתי דקות להציע מתנה שהמדינה נותנת, שנקראת ייעוץ לעסקים, חונכות לעסקים. אני עובד בתוכנית הזאת כבר מעל 5 שנים. במסגרת התוכנית, בעצם אני יכול להציע לך את השירות שאני נותן כפסיכולוג ארגוני, בעלות סמלית 80 ש"ח לשעה, כאשר מדובר בתהליך שמתחיל בהיכרות, אבחון. בהמשך אנחנו מגדירים איתך נושאים שכדאי לטפל בהם. זה יכול להיות מיומנויות ניהול, יכול להיות קבלת החלטות, ניהול ישיבות, מערכות יחסים בין שותפים, בין מנהלים לעובדים, שירות לקוחות, כל אפשרי. יש פה מגוון גדול של אפשרויות. בעצם כל מה שאתה צריך כרגע מבחינתך זה להרים אליי טלפון ולהגיד, ערן, בוא ניפגש. אני מגיע אליך לעסק בזמן שתיאמנו, יושבים שעה, אני מציג בהרחבה את הנושא, קצת מכיר, לומד את העסק, והתוצאה היא שאני נותן לך הצעה שבעזרתה תוכל כמובן לשפר את מה שקורה בעסק, לשפר דברים נוספים. אני רוצה להגיד לך שלקוחות שכבר עבדתי איתם בעבר, ויש לא מעטים כאלה בבאר שבע ובדרום, מוצאים בשירות הזה שירות איכותי ובעל ערך שממליצים עליו בפה מלא. אני כמובן אשמח לתת לך גם רשימת לקוחות. רק הערה אחרונה לסיום, המספר של הלקוחות שאני יכול לתת להם את המענה האישי הוא לא גדול, הוא כ10 לקוחות בשלב הזה, כך איך אומרים, כל הקודם זוכה. ולסיום, הטלפון שלי, ערן שי, 052-2805-845. אני חושב באינטרנט לראות פרטים נוספים לגביי. תודה על ההקשבה.